שלום, והיום אנחנו בפרק השני, ואנחנו היום נדבר בעצם איך כל מה שדיברנו בשיחה הקודמת קשור כבר לממדים שקצת יותר קרובים אלינו, לבריאה, לזמן, לממדים, לאור, ואת זה נעשה בהתחלה דרך איינשטיין. שלום סמי. שלום, שלום. טוב, אז איך כל המתמטיקאים האלה קשורים לאיינשטיין? כן, אז בואו נמשיך מאיפה שנשארנו, שזה היה, דיברנו בעצם שיש לנו מהירות מקסימלית לאור, לא מהירות מקסימלית, שהאור נוסעת במהירות קבועה. זה דבר שמאוד מאוד לא צפוי, רק בשביל להבין קצת לעומק, כי בעצם הניסוי הראשון נעשה עוד לפני איינשטיין, ידעו כבר במאה ה-19 את מהירות האור. איזה 300... איך ידעו? אחד מהניסויים שהם עשו, מהר להר, עם פנס, עם מראה, שלחו אור וקיבלו בחזרה, ומדדו את הזמן. למרבה הפלא, הגיעו לדיוק לא רע, לא הגיעו מדויק, אבל הגיעו לדיוק לא רע. כשאתה שולח קרן אור וחוזר בחזרה, לוקח לו זמן לעבור את המרחק. כי המחשבה הראשונית הייתה למהירות, לאור יש זמן אינסוף, מהירות אינסוף. באותו רגע שאני מדליק, הוא ישנו. לא. אחד מהניסויים שנעשה, כמו שאמרתי, הגיעו למספר מאוד מאוד קרוב למהירות האור האמיתית, שזה 300,000 קילומטר לשנייה. אם מישהו ששומע את זה פעם ראשונה צריך להכיר את המספר הזה, 300,000 קילומטר לשנייה. אור לוקח לו 8 דקות, אור של שמש, קרני שמש, לוקח 8 דקות להגיע אלינו. זאת אומרת, אם אנחנו כרגע רואים את השמש, אנחנו רואים שמש של לפני 8 דקות. לקח לה. ואנדרומדה, הגלקסיה, אחת הגלקסיות לא רחוקות, יש גלקסיות יותר רחוקות ממנו, הוא נמצא במרחק 2.5 מיליון שנות אור. מה זה שנת אור? שניית אור זה 300,000 קילומטר. דקה 300,000 קילומטר כפול 60. יום כפול 24. כפול 365 זה המרחק של שנות אור. 2.5 מיליון שנות אור. זה המרחק של אנדרומדה מאיתנו. זאת אומרת, אנדרומדה שאנחנו היום רואים, כאילו, אני אומר כאילו, כי אנחנו גם מדבר על הספר אחר, שהוא לפני 2.5 מיליון שנים יצא משם אור. איפה? 5,000, 6,000 שנה, איך הכל מתיישב וזה הכל מתחיל להיות נכון? נשאיר את זה בצד. אבל אנדרומדה, 2.5 מיליון שנות אור מרחק. במהירות האור קבוע 300,000 קילומטר. איך איינשטיין הגיע למסקנה? הוא לא הגיע למסקנה. שמהירות האור היא קבועה, הוא קודם כל אמר את זה כהיפותזה, שזה בעצם פתר הרבה מאוד בעיות שיצא בניסויים, ואחר כך זה הוכח גם כן שהוא צדק. מה היה הניסוי? אני לא אתאר בדיוק את הניסוי כמו שהיה, אבל התיאור הוא מאוד פשוט. נניח יש רכבת מאוד מהירה שהיא נוסעת, ואני לוקח 2 קרני אור. אני שולח אחת מהם כלפי כיוון הנסיעה, אחת מהם כיוון אחורה. עכשיו, כשני צופים, לוקחים את הצופים ומסתכלים מתי האור מגיע. מה שהיה צריך להיות, שהאור שנוסע עם מהירות הרכבת צריכה להיות יותר מהירה, ונגד מהירות הרכבת הייתה צריכה להיות יותר איטית. התוצאות כל הזמן הראו, לא, אותו דבר. אין הבדל, רכבת נוסעת, לא נוסעת, שני הקרניים האלה נוסעים באותו מהירות. אז בדרך כלל אמרו, ניסויים לא טובים, בואו נעשה עוד פעם, נעשה ככה, נעשה... היה בלבל גדול בפיזיקה, זה כבר לא מתמטיקה, עברנו לפיזיקה, ואיינשטיין שלח את ההיפותזה הזאת. מהירות האור קבועה בכל מערכת ייחוס. ייחוס רלטיבית,
ניכנס לזה עוד מעט, אבל בכל מערכת יהיו ייחוס מהירות האור קבועה. זה פתח תיבת פנדורה אחרת לחלוטין, שמה קורה, איך זה יכול בכלל להיות שהיא קבועה, מה פתאום, בכלל הסיבה לוגית, מה פתאום היא קבועה. אבל אם נשאיר את השאלות האלה בצד ונתקדם קדימה, מה קורה כאשר אנחנו קובעים שמהירות האור קבועה? רק בשביל להמחיש מה שאני הולך להגיד, אני רוצה לתת לכם סצנריו אחרת, כדי להבין את אוקיי, דיברנו על מהירות. כשאנחנו מדברים על מהירות, מה זה מהירות? מהירות זה מרחק ליחידת זמן. זאת אומרת, הכנסנו חוץ ממרחק, חוץ מהיקום, הכנסנו עוד פרמטר, זמן. כמו למשל, אם אנחנו קובעים להיפגש במלון המלך דוד, בקומה השלישית במסעדה, מה אני צריך לעשות? אני צריך ללכת עם בייס על המישור XY, באיזשהו מקום לעלות לו קומה שלישית. זה כבר מישור שלישי. זה כבר מימד שלישי. זה התלת מימד שאנחנו חיים בו, ושם אני אפגוש אותך. אני אפגוש אותך? זה, אמרת לי כבר מקודם שלא. אני לא אפגוש אותך. אם לא קבענו שעה, אין סיכוי שאני אפגוש אותך. או סיכוי אפסי. אז אנחנו כבר הכנסנו מימד של הזמן כשאנחנו נפגשים. מהירות הוא גם כן מכניס את המימד של הזמן. כי שוב, מה אמרנו מהירות? מרחק ליחידת זמן. זמן נכנס פה כעוד פרמטר אחד. בשביל להבין את הזמן קצת יותר טוב, בואו נסתכל לקולנוע. בקולנוע יש לך פה את נגיד, מקרן. מקרן, כן, איך עושים את זה ככה, משהו כזה. נניח. ופה יוצא אור, כן? ופה יש לך מסך, משהו כזה. אז יש לנו פה את המקרן, ויש לך שם את המסך. עכשיו, המסך שישנו, נניח שהמסך הזה הוא חצי שקוף, זאת אומרת, חצי מהאור עובר, חצי נשאר, לא חשוב, חצי לא חשוב. בעצם כל מסך שאני אשים בדרך של קרן אור, הוא מסמן לי זמן אחר. כן, כי האור עד שהוא מגיע עוד 300,000 קילומטר, מרחק עבר עוד שנייה. אז כשהאור עובר, בעצם האור הזה שראינו, זה מימד הזמן. שוב, אני שם, עכשיו, כשאנחנו מסתכלים למסך, בגלל שהאור עובר, אנחנו רואים שם תנועה. אבל אתה גם יכול להסתכל שזה בעצם מימד הזמן, הייתי יכול להגיד באופן יחסי. אי אפשר אבל רק לתאר שהאור עומד, מה אמרתי? כן, אור עומד, והמסך זז במהירות האור. זה אותו תופעה. הייתי יכול להגיד, זה המרחק הזמן ואני נע פה. זה לא נכון, אבל לא חשוב, רק בשביל לתאר שיש לנו שני מימדים של המסך, ועוד מימד הזמן, שהוא בעצם מאונח למסך. כנראה יקומנו אותו דבר, כאשר המסך שלנו הוא תלת מימדי, ויש מימד הרביעי הנוסף, שמשם זה הזמן? מגיע הזמן. אנחנו בינתיים, המימד הרביעי זה הזמן, אנחנו עוד נרחיק אותו כנראה עוד קצת. כרגע המימד הרביעי הוא הזמן, כי כבר דיברנו, בשביל להיפגש בבית מלון, אז אנחנו צריכים לקבוע לא רק את המיקום, אלא גם את הזמן. ברור שזה עוד מימד אחד, כי אחרת אי אפשר להגדיר שום דבר. ועכשיו, כדי להבין מה שקורה, כשמהירות הקבועה, אני יצר פה משהו מאוד פשוט. רק את המימד המקום, זאת אומרת, הספייס, אני אקח אותו כמימד אחד, נניח פה, זה המקום, וזו פה מימד הזמן. אוקיי? פה מימד הזמן ופה מימד מקום. רק בשביל לתאר, כי קשה לי לצייר כמו מסך דו-מימדי, אני לא יכול לצייר דו-מימדי, והזמן נמצא מימד השלישי, אז אני, את המימד מקום אני מצייר כקו אחד, ומימד הזמן מאונח אליו. עכשיו פה, רק בשביל נסמן את זה פה, נגיד, שנייה אחת, זה, המרחק הזה הוא C.
C זה מהירות האור, זה לא ה-C של אינסוף, זה C, מהירות האור, הוא גם כן מופיע כ-C, זה הזמן, או שזה מהירות האור, שזה 1 שנייה. כשהוא אמרנו, התיאור הוא כאילו האור שמגיע. ועכשיו, אני רוצה לנסוע פה במימד המקום, אני רוצה לנסוע פה במהירות V. בפיזיקה הקלאסית, מה אנחנו היינו אומרים? בשביל בשנייה אחת, בזמן אני אגיע עד לפה, מרחק אני אגיע עד לפה, שני וקטורים, אז אני בעצם עשיתי מרחק כזה. מאוד פשוט, אם הרכבת נוסעת ככה ואני הולך ככה, בסוף אני אגיע לנקודה הזאת. פה ה-C ופה ה-V. זה המקום לפי ניוטון שהי צריך להגיע אליו. אופס. מה האופס? איינשטיין אמר אי אפשר לעבור את מהירות האור. זאת אומרת, אחרי שנייה אני לא אגיע לשם. למה? כי יש לי פה את ההגבלה של מהירות האור. כן? זאת אומרת, אני אגיע לנקודה הזאת. תשים לב עכשיו מה קרה. אני הגעתי פה ב-V, מרחק V, הגעתי לפה, אבל תשים לב מה קרה לי בזמן. הזמן שלי יותר איטי. איפה אתה נמצא בעצם? אני נמצא פה, אני הייתי פה. לא, מה האירוע מבחינה פיזית כאילו? פיזית, אני נמצא על רכבת מאוד מהירה, נוסעת במקום. נוסעת. V, אוקיי. במהירות V. אבל אני ניסיתי לתאר את הזמן, שזה בדיוק כמו האור שעובר בקולנוע, יש לו מהירות C לכיוון מאונח למימד המקום. זה מימד מקום, וזה מימד הזמן. אוקיי. אני עומד פה, בקולנוע, כן? קולנוע אתה רואה על המסך, אתה רואה דמות שלא זזה. אוקיי. עובר שנייה, התמונה הזאת של שנייה שלא זזה עדיין נמצאת. עד לפה הכל בסדר, נכון? נכון. אוקיי. זה המצב אם אני הייתי נמצא פה ועוצר. עוצר אני מתכוון, אני לא זז, אני נמצא פה, ועובר דקה אחת, אני בעצם מגיע לפה. זה מהירות, זה מימד הזמן. עבר שנייה. אוקיי. עבר שנייה, אני נמצא פה. עכשיו, אם אני פה במקום, מה זה מקום? במרחב תלת מימדי, אם אני רוצה לזוז במהירות V, אז אני מצפה להגיע אחרי שנייה לפה. לפה אמרתי, סליחה, V זה עד פה. אוקיי. אז אתה מגיע עד... אז מה שקורה, בגלל שיש לי הגבלה של מהירות האור, ביקום 4 מימדי, יש לי הגבלה, אז בעצם אני לא יכול להגיע לנקודה הזאת, שבדרך כלל חיברתי מהירויות. אמרתי לכיוון הזה, לכיוון הזה. אני עוצר בנקודה הזאת. אבל כשאני מגיע אחרי שנייה רק לפה, במקום להגיע לפה, מה קרה לי? אצלי הזמן עבר פחות. זאת אומרת, אתה שיושב בלי לנוע, אתה יושב פה, אתה לא זז. ואתה רואה שאני עובר, אם אתה רואה את השעון שלי, כשאצלך עובר שנייה אחת, אצלי עובר 50% של השנייה, או 60% של השנייה. אתה רואה את השעון שלי, וזה מה שקורה באמת. זה לא זה לא נפנופי ידיים, זה מה שקורה, תופעה שקורית באמת. של מי? אתה עומד... שנינו יושבים בקולנוע? לא. יצאנו מהקולנוע. אתה יושב... לא, תצא מהקולנוע. אתה יושב ואתה רואה רכבת. אצלך עובר דקה. ואתה כשאתה מסתכל, נניח, אתה כל הזמן רואה את השעון של מישהו שיושב ברכבת. אתה תראה שהזמן אצלו עובר יותר איטי. למה? זה הסיבה. בגלל שאי אפשר לחבר מהירויות C ו-V ולהגיע לנקודה שלישית, וזה נחסם פה,
אתה פשוט תראה את השעון שלו עובר יותר איטי. משהו, אם נלך עד לקצה, אם הוא היה מסוגל לנסוע במהירות האור, זאת אומרת, הקו הזה כבר לא ככה. מה זה במהירות האור? הוא רוצה לנסוע עד לפה. אז הוא רצה להגיע עד לפה, אז כבר אין לך בכלל תנועה במימד השלישי, כי זה המהירות מקסימלית שאתה יכול לעשות. אצלך לא היה עובר זמן. עכשיו, מזה אנחנו יכולים להוציא מפה, אנחנו כבר יכולים להוציא את כל נוסחאות של איינשטיין. כמה, כי פה זה כבר טריגונומטריה פשוטה. זה C, וזה V, אז זאת אומרת, C בריבוע שווה V בריבוע ועוד X בריבוע. כאשר X, אני קורא לזה T בריבוע, לא חשוב, X בריבוע זה הזמן שעבר. זאת אומרת, אצל מי שנוסע, הזמן זה יהיה שורש של V בריבוע, C בריבוע מינוס V בריבוע. זה טריגונומטריה פשוטה, גיאומטריה פשוטה, אוקיי? עכשיו, אם ה-V הוא מגיע ל-C, ל-C בריבוע מינוס C בריבוע, אז X שווה ל-0. אצלך לא עובר הזמן. וזה מה שקורה. רק לא אמרתי בהתחלה, אנחנו אך ורק מדברים על מהירויות קבועות. מהירויות קבועות, הכוונה ללא תאוצה. כי זו תופעה מאוד מאוד, זה נקרא מערכת אינרסיאלית, מהירות קבועה, כי כשיש לך מהירות קבועה, אתה לא יודע שאתה נוסע. למה אתה לא יודע שאתה נוסע? כי קודם כל לא פועל לך שום כוחות. כמו כדור הארץ. שאנחנו לא מרגישים שכדור הארץ זז במרחב, הכוס שאתה מניח פה לא תיפול, אלא אם כן יש רעידת אדמה, שזה כבר תאוצה. כן, אבל פה קודם הרבה מאוד כוחות. כשאתה נוסע במהירות קבועה לא פועל לך שום כוחות. בגלל זה אתה לא יודע. מה אני מתכוון? כשאתה לוקח באוטו ושאתה שם גז, אז יש לך תאוצה. אז אתה הולך אחורה. אבל שאני במאה כמה של קבועה, בקרת שיעוט. נכון. אתה לא מרגיש. התופעה יותר קורית ממש כשאתה נמצא בתחנת רכבת, ואם יש הרבה רעש ואתה לא מרגיש מינה, אתה יכול לנוע ואתה יכול לחשוב שהרכבת שנמצא לידך, אתה חושב שהוא נע. זה בדרך כלל תופעה שקורית. זאת אומרת, כשאתה עוצר, כשאתה נע במהירות קבועה, אתה בהחלט בכלל לא יכול לקבוע אם אתה נוסע או לא נוסע. כי אתה רק יודע יחסית למשהו. זה גם אומר את הדבר הבא. אם היית צריך לשאול את השאלה הזאת, כי עכשיו זה בדיוק הסימטריה. אם אני אמרתי שאני לא יכול לקבוע אם אני נוסע או לא, ברכבת שאני נסעתי ואתה עמדת בחוץ וראית ששעון שלי עובר איתי, אני מסתכל מהרכבת, אני אומר, מה פתאום? אני לא נוסע. אתה נוסע. אז בעצם, כשאני מסתכל לשעון שלך, אני אומר, מה פתאום? אצלי עובר שנייה, אצלך עובר זמן יותר איתי. ופה, אני פשוט חושב, כן, מפה מגיעים לפרדוקס התאומים. פרדוקס התאומים? כן. נראה לי ששמעתי את זה, זה קצת מדע פופולרי. אם תאום אחד נמצא באיזו רכבת כזאת שהיא במהירות האור, והוא פוגש את האח שלו אחרי שהוא נסע במהירות האור כמה שנים, פתאום הוא לא התבגר ואחד כן התבגר. כן. אז שם זה לא הפרדוקס. למה? הפרדוקס הוא משהו אחר. אני אגיד זה עד הסוף. אם אחד מהאחים נוסע במהירות מאוד מאוד גבוהה, שאצלו עובר חצי הזמן וחוזר בחזרה, ורואה את האח שלו פי 2 יותר. אצלו עבר 10 שנים, אצל האח עבר 20 שנה. אבל אמרנו הכל יחסי. מה אני מתכוון? אנחנו כאילו לא יכולים לקבוע מי נסע ומי עצר. אז בשביל אחד זה שנסע, הוא בעצם אומר, אני לא נסעתי. האח שלי נסע. עוד פעם. כאילו לא ברור מה מישור יחוס.
אני יחסי, יש לזה קצת פתרון, אני אגיע עוד מעט, אבל הפרדוקס התאומים אומר, אם אני נסעתי וחזרתי, אני נשארתי יותר צעיר, אבל יחסית אליי, אתה נסעת וחזרת. אז אני צריך לראות אותך יותר צעיר. מה קורה בסוף? לא יודע. הנקודה נוסעת שאנחנו פה מתאים את עצמנו, זה שנסע, הוא לא נסע במהירות קבועה. מה אני מתכוון? כן, אי אפשר להגיע ישר למהירותו. לא, נניח אפילו ישר. הוא חזר. אחד מהם חוזר. אתה לא יכול לחזור במהירות קבועה. אתה חייב להאיט ולהגיע לכיוון ההפוך. היה לך שם משהו אחר. זאת אומרת, היית יכול להגיד, אני נסעתי, לא. אם זה היה כל מהירות קבועה ככה עובד, בסדר. אבל זה שנסע באמת, עצר וחזר חזרה. העצירה שלו, שינוי כיוון וחזרה, זה משנה את כל התמונה. יש כאלה שמתארים את זה, הוא לא עצר, אלא הוא קפץ מרכבת לרכבת. יש גם טוב, זה לא משנה. עצם העובדה שהוא קפץ מרכבת לרכבת, משנה, זה לא סימטרי. בדרך כלל במדע פופולרי לא מדברים על הקטע הקטן הזה, כי זה יוצא לך באופן יחסי. זה צעיר מזה, והשני יותר צעיר. אוקיי. אז קודם כל ראינו שאפשר להגיע לנוסחאות של איינשטיין, הבנו שזמן עובר יותר איטי, ראינו שבעצם קרן אור כולל בפנים גם את המקום וגם את הזמן. מקום אני מתכוון שאתה שם רק את המסך, זה רק בשביל שתוכל לראות. יש שם בפנים את המקום רק בשביל לראות. ולא דיברנו על דבר אחד, אני רק במילה אחת, לפחות לפי תורת היחסות לא הפרטית אלא הכללית, היקום שלנו הוא בעצם כמו פנים של כדור 4-מימדי, שהוא תלת מימד, שהוא פנים של כדור 4-מימדי. זהו, פה אמרת לך גם בשיחה המקדימה שלא הבנתי. כן. בוא נניח, באופן מאוד גס, נניח, יש יצורים דו-מימדיים. נניח. מה זה יצור דו-מימדי? משהו שיש לו רק שטח ואין לו נפח. והוא חי על הפנים של השולחן הזה. אני לוקח את הפנים של השולחן, עושה ממנו כדור. אז אני אדבר על פנים של הכדור. באותו רגע שהפכתי אותו לפנים של הכדור, קודם כל הוא סופי, זה פנים של הכדור. זה לא אין סופי, זה פנים של כדור, של כדור סופי. הפנים, אבל אין לו גבול. זאת אומרת, יצור דו-מימדי, לא אנחנו, יצור דו-מימדי שרץ רק על השטח, הוא יכול להסתובב לכל כיוון, הוא לא יראה פה סוף העולם, פה סוף היקום. אין דבר כזה, כי זה הפנים של כדור. בלי שאני אוכל לתאר בנפנופי ידיים, שום דבר כזה, תעלה פשוט מימד אחד למעלה. יש כדור 4-מימדי, ואנחנו נמצאים פנים של הכדור 4-מימדי, ולכן אנחנו תלת-מימדיים. אבל מה זה בכלל אומר כדור 4-מימדי? מה זה אומר? מה זה בכלל אומר? אתה דו-מימדי, אתה הבנת? כן. לקחתי את הפנים, וסיבבתי אותו עם מימד שלישי, כי אני תלת-מימדי, אני רואה את זה. נניח שיש יצור 4-מימדי. מה זה אומר יצור 4-מימדי? יש לו X, Y, Z, X, Y, Z, ויש לו גם U. עוד מימד אחד, מעונח לכל המימדים. אוקיי. עוד יצור 4-מימדי. הוא לוקח את היקום שלנו, כמו לקחת את הפנים של השולחן, והוא מעקם אותו בכדור 4-מימדי שלו. אוקיי. הפנים הוא תלת-מימד. תראה, זה בעיקר מלמד אותי ענווה. אמרתי לך את זה בסוף ההקלטה הקודמת. נגיד שלוגית זה נכון. לוגית, הכל זה לוגית כרגע, אבל זה גם יכול להיות מעשית. זאת אומרת, נגיד ככה, אנחנו כבר הוכחנו לעצמנו שאנחנו, לפי איינשטיין, כל הגרביטציה, כל המשיכת כדור הארץ וזה, זה עקמומיות שנמצא על הפנים של הכדור הזה. זאת אומרת, אין באמת
משהו שמושך, אלא הכל נובע בגלל הקומיות שיש על פנים של הכדור. אני לא אגיד 4 מימדי בכוונה, אבל זה הכוונה. ואנחנו, הוא אמר, אנחנו נמצאים ביקום סופי, אך ללא גבול. סופי, אך ללא גבול. כן, כי אפשר ללכת לכדור הזה עד אינסוף. כן, אבל כשאתה אומר ככה, זה לא ככה, כי ככה הכדור, ואתה נמצא תלת מימד מעליו. לא. כן. אני התכוונתי לא כזה. כי זה, יש לא עשינו שום דבר. קידום מימד, כשטוח. כי זה הנקודה הכי חשובה. אז אנחנו דיברנו, ואז יש לנו את המימד של הזמן, בנוסף לזה. כן, יותר מזה אני לא אוכל לתאר. אז יש לנו את המימד הרביעי, יש לנו את האור שהוא בעצם, זה אור 4 מימדי, כן, כדי שנגיע ליקום, כי המסך שלנו תלת מימדי, אז האור צריך להיות 4 מימדי. ומזה אנחנו בונים את המרחב ואת הזמן. אז דיברנו יותר מדי, המילה אור עבר יותר מדי בשיחה שלנו, ואיפה בעצם פעם ראשונה פוגשים, או פעם ראשונה, לא יודע אם זה פעם ראשונה, אבל כשפותחים את ספר בראשית, מה הדבר הראשון שאנחנו פוגשים? בריאה, יום הראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אבל בוטום ליין, ביום הראשון מה נברא? כתוב במפורש, נברא האור. אני קודם כל טוען, אין לי שום הוכחה, כן? נחזור לשיחות, אין שום הוכחות, אין לי שום הוכחה. זה רק תיאור מצב, האם זה יכול להיות. קודם כל אני טוען שלא יכול להיות שבני אנוש היו כותבים את הדבר הזה. כי האנשים, גם לפני 3,000 שנה, היו מאוד אוהבים שדברים יהיו לוגיים. זאת אומרת, בריאה מצוין, רק שיהיה לוגי. אל אחד נלחם עם אל אחר, עשו ככה, היה ויכוחים, החליטו, לא החליטו, הכל כאילו זורם באופן הגיוני. אתה פותח ספר בראשית, אין שם שום היגיון. בוא נגיד ככה, אם מישהו באדמה היה כותב, הוא יכתוב שביום הראשון נברא האור, שאני לא מבין מה זה. זה לא שמש, זה לא ירח, זה לא הרי געש, זה לא ברקים, כי עדיין שום דבר לא נברא. זה לא אש. אש בכלל, רק בן אדם יודע לעשות אש. אמרתי הרגש מבחינה הזאת. בכלל כוכבים והשמש וזה נבראו ביום הרביעי. אין שום דבר. הדבר הראשון שלא הגיע הברקה, נברא האור. אני רואה את זה בדיוק אותו תיאור שהוא בעצם מדליק את הפרוז'קטור של קולנוע. ובאותו רגע האור הזה, שהוא בפנים כולל את מימד הזמן וגם מימד המקום. כתוב שבראשית ברא את השמיים והארץ זה המסך. והדליק, שם את המסך והדליק את הפנס. הדליק את המקרן. את המקרן, כן. את המקרן, ויש לך את האור, את הזמן. עכשיו, לדבר, להגיד מה היה לפני הזמן. חבר'ה, קודם כל זה מדובר, זה שני זמנים שונים. למישהו בעל 4 מימדי, או 5 או 6 או 26 מימדי, אפרופו, אמרנו בתורת המיתרים, זה עובר כ-26 מימדים, שזה אנשים שאוהבים גימטריות, יגיד להם משהו, אבל נשאיר את זה בצד, 26 מימדים, אז אותו אחד שהתחיל לראות שהוא בעצם מעל ל3 מימדים, ברא את אור בעל 4 מימדי, הוא ברא גם את הזמן הזה בשביל היקום הזה. זה לא הזמן שלו. הזמן שלו זה משהו אחר, אם בכלל. כי כשאנחנו מדברים על הזמן, מדברים על הזמן של הקולנוע. זה זמן של משהו אחר. זה בכלל לא הזמן שלו. מה הכוונה? שזה זמן אחר. מימד הזמן. אנחנו עכשיו, סליחה, אני כאילו אדבר הרבה גשמיות, אבל אני לא מתכוון לגשמיות שאני אומר, רק כדי שאני אוכל להוציא מילים מהפה. נניח האל הוא בעל 4 מימדים, לא 5, 4 מימדים. אז יש לו מסך תלת מימד, שזה היקום שלנו, ויש מימד הזמן שלנו. עכשיו, בוא תחשוב על עצמך, אתה בקולנוע, הזמן שלך עובר בשעון. קולנוע, הזמן שלו זה האור הזה.
זה מהירות האור. זה המהירות האור, אבל האור שעושה מהפרוז'קטור, זה המימד הזמן. זה בכלל לא קשור לזמן שלי. כשאני גומר את הקולנוע, אני הולך הביתה. אצלי הזמן ממשיך. זה בעצם נגיד בסרט יום, ובהמשך הסרט אחרי דקה, זה כבר 20 שנה אחר כך, אומרים לך כעבור 20 שנה. אפילו לא אומרים את זה, זה בכלל לא חשוב, כי הזמן של הקולנוע הוא משהו אחר. בקולנוע... נגיד הסרט רץ במהירות פי 3. סתם רץ במהירות... אבל זה גם זאת לא הנקודה, כי אני אומר ככה, לפני שהדליק את הפרוז'קטור, היה לו זמן. אוקיי. לאותו 4 מימדי היה לו זמן. אבל בסרט הזמן זה התלת מימד. בכלל הייתה מציאות של סרט. לא, יפה, אתה אומר, נכון. זה לא ביג בנג, אני לא אוהב את המילים, זה הדלקת הפנס. הסרט מתחיל. אז לפני שהדלקת הפנס, אין מה לדבר על לפני. אין לפני, לא היה עדיין קולנוע. הזמן של 4 מימדי זה בכלל זמן אחר, 4, 5, 25, זה בכלל משהו אחר, אבל נניח 4 מימדי. אי אפשר להגיד כאילו, הוא בכלל לא נמצא באותו זמן איתנו. זה שני זמנים שונים לחלוטין. וזה כתוב, זה בדיוק מה שכתוב שם. מה, ויהי אור? במילה ויהי אור, לפחות כמו שאני מבין אותו, ושמיים בראשית ברא את השמיים ואת הארץ, ויהי אור, כן? המקום, שמיים וארץ, זה לא כוכבים. מקום, עוד דבר אחד מאוד חשוב. יש מקום ויש חומרים בתוך המקום. אני לא מדבר על זה. בכלל שיהיה יקום תלת מימדי, בכלל שיהיה פנים של שולחן. זה גם כן לא טריוויאלי. בכלל מה פתאום יש מקום? קודם כל צריכים גם ליצור מקום. לא הכוכבים, המקום. כתוב בדיוק, בניתי מקום, בניתי זמן. שזה הזמן הזה כולל את הכל בפנים. כולל את הכל. עכשיו, קודם כל בשביל להיות בטוח, כי הוא יודע עם מי יש לו עסק, עם היהודים, שיתחילו ישר תיקון עולם, יתקנו את התורה, יתקנו את התורה, אל תיגעו. הוא אומר, אל תיגעו, אתם לא משנים פה אפילו אות אחת, כי אני רוצה שזה מה שבעוד איקס שנים, אתם תתחילו להבין קצת יותר טוב, וזה אפרופו אמרת על צניעות. אנחנו חושבים מעכשיו, אנחנו יכולים להבין את כל המטאפיזיקה. את הפיזיקה אנחנו אומרים אנחנו לא יכולים להבין, אבל את המטאפיזיקה בטח. יש לך כל מיני, אני לא רוצה להיכנס, כל מיני אנשים שמסבירים. מטאפיזיקה זאת אומרת, נקרא לזה, את בעל הקולנוע. יפה, בעל הקולנוע מה הוא רוצה. אתם לא מבינים את הסרט? אתם בכלל לא מבינים בכלל את הסרט עצמו, את החומרים שבסרט, ואת זה אנחנו כאילו יש לנו צניעות היום. צנוע, כן? טוב, מי שמתעסק במתמטיקה ופיזיקה, אני חושב שיש לו בוודאי צניעות. כן, מי שלא מתעסק, הוא בטוח שהוא, זה כמו, הרבה אנשים אומרים, אנחנו מאמינים במדע. רגע, המדע שאתה מדבר עליו, אתה בכלל מכיר אותו? כאילו, שאתה מאמין בו. יפה. או שזה סתם פרייז, כאילו סתם ביטוי. כן, זה נשמע טוב. בדיוק, נשמע טוב. אבל צעד אחד אחורה, למה אתה חושב, אנחנו גם מאמינים, לא מאמינים, יודעים שאנחנו מתקדמים. היה ארכימדס, היה קופרניקוס, היה ניוטון, היה איינשטיין, מתקדמים, מבינים יותר ויותר. ומה עם היהדות, מה עם אלוהות, מה עם מטאפיזיקה? מה שחשבו לפני 3,000 שנה, שמה אנחנו עצרנו? למה אנחנו לא יכולים להבין את זה יותר לעומק, בצורה יותר, אף פעם לא נוכל להבין, אפילו פיזיקה לא מבינים. אז בטח מטאפיזיקה לא נוכל להבין. אין הבדל ביניהם. לא חשוב. אז, איפה הייתי, כן? אז קודם כל, קצת להוריד שנה. אז אותו יצור בעל ארמי מידי פתח את האקרן, וזה התחיל הסרט. אבל לא רק זה. הוא ממש כתב בפנים עוד דבר אחד מאוד חשוב, ממש כדי לחתום שזה הדבר. הוא אמר, תשמע, בסוף אני בורא בן אדם. איך הוא בורא אותו? בצלמו. במילה אומרים צלם, דמות, לא, זה לא דמות. כתוב במפורש בצלמו. והמילה הזאת מאוד חשובה. כשאתה מסתכל למילה הזאת, מה השורש המילה, לי היה מזל, הייתי עולה חדש והייתי צריך ללמוד תנ"ך ולא הבנתי כלום.
אז אבל אמרו, צלמו, אני מסתכל, מה יכול להיות השורש? כל דבר עברית, הכל זה שורשים. אני רואה, כתוב שם במפורש, צל. את המם נשאיר בצד, צל. רגע, סליחה, צל שלי? צל, אני אומר שצל שלי חי. תוכיח לי שלא. הוא הולך, הוא אוכל את הצל של האוכל שלי, קצת אבסטרקציה. הוא עושה הכל. אתה יודע מה? הוא גם חושב שהוא עושה את זה בעצמו. כי הוא לא יכול לראות אותי. אין לו את הכיוון השלישי. הוא גם דו-ממדי בערך. לא, הוא דו-ממדי ממש, הוא שטוח. אבל הוא מקופל, הוא מקופל על כל מיני דברים. אבל זה לא חשוב, בשביל זה דו-ממד. לא, הוא דו-ממד, וזה מה שכתוב בתנ"ך. צל זה עיבוד מימד. צל זה עיבוד מימד. לפחות אחד. כן. אוקיי? זה רק התבנית. כאילו רק הקווי מתאר. צל. עכשיו הנקודה, אולי מה שדיברנו קודם, אולי פה אפשר להבין, אני יכול לראות את הלב של הצל שלי. כי למה? כשאני רואה את הצל שלי, את מה אני רואה? אני רואה את כולו, את בפנוכו שלו. תסתכל לצל שלך, אתה רואה את הבפנוכו של הצל שלך. את הכל. בוחן כליות ולב, איפה אמרו? לא חשוב. תרתי משמע, אני רק מדבר על מילים פשט. הכל. וזה רק ההתחלה, כי אנחנו אמרנו עיבוד של מימד אחד. אני לא יודע כמה איבדנו בדרך. אבל זה מפורש כתוב, אל תחפשו אותי, הוא אומר, אל תחפשו אותי פה, בצד שמאל, בצד ימין. הוא נמצא בממד הרביעי, חמישי, שישי, פיזי, והוא גם מעל לזה. פיזי וגם מעל לזה. אז כל טוב, אני לא רוצה להגיד על דתות אחרות, או נמחוק, כי זה רק בדת שלנו, כל מי שמתקרב או חושב, כמו שהבנתי, בזמן רמב"ם דיברו הרבה על גשמיות, דיברו על גשמיות תלת מימדית, אסור גם לדבר על גשמיות 4, 5, 6 מימדית, אבל בטוח הוא נמצא, במפורש, ברור לחלוטין, נמצא מעל הזמן ומעל המרחק, מעל הכל. וזה כתוב. איפה? פרק ראשון בתנ"ך, זה מה שכתוב. זה הצל והאור? כן. הכל בפרק הראשון. עכשיו, אפשר להוכיח משהו? לא. זה רק תיאור. בטוח זה לא בדיוק ככה. כי אנחנו חייבים להתפתח ולהבין את זה יותר לעומק ויותר לעומק. אבל לפחות להבין איך קורה המצב, אני אומר את זה אפילו בצורה גשמית לחלוטין, איך אלוהים יכול לדעת מה אתה חושב כרגע. זה כבר אפילו לא פיזי, כן? ומי שמאמין גם מאמין שהוא יודע מה אתה חושב, מה אתה... בסדר, נגיע גם לזה. עוד מימד ועוד מימד, נגמור את הכל. אבל לפחות זה... כי הוא אין סוף ברוך גם. עכשיו, באותו רגע עוד דבר אחד קטן, בזה אנחנו נסגור, המשפט הזה שמאוד אוהבים להגיד, הזכרת לי, שאין מקום פנוי ממנו. כן, זה בקבלה, לית אתר פנוי ממנו. כן, זה משפט שאני מאוד לא אוהב. כי מי שאומר את המשפט הזה, הוא חושב, במקרה הטוב, תלת מימד. מה זאת אומרת? המקום, הרי, מה זה מקום? מקום תלת מימד, כאילו אלוהים תופס את כל התלת מימד, ולא נשאר לנו מקום. חבר'ה, מישהו יכול להגיד, לא, זה רוחני, זה משהו, אני לא מבין. קודם כל בתלת מימד. כרגע הראינו שאנחנו פנים של כדור 4 מימדי. שאנחנו תלת מימד פנים של... ובשביל מישהו 4 מימדי, תלת מימד הוא 0. אין לו מקום. כמו פני שולחן. פני שולחן, בשבילי זה 0 נפח. כאילו, איפה המקום שאני אחסן בו את הצל שלי? תגיד את זה ככה, נכון. נכון. הוא לא תופס מקום הצל. 0, אין לו נפח. בעולמי, עד 4 מימדי, כל יצור תלת מימדי הוא 0. אז מה לפנות לי מקום? ל0 לפנות מקום, בסדר. על מה אנחנו מדברים? אבל אנחנו פה 0. נכון.
נכון, בדיוק ככה. אנחנו פה אפס. הוא לא היה צריך לפנות שום מקום בשבילנו, כי אנחנו אפס. זה כאילו האם לצל יש מקום ליפול עליו? שוב, בגלל זה כדאי לחשוב דו-מימד, וזה יותר קל לנו לתאר. בשבילי, הפנים של השולחן, לא השולחן, הפנים של השולחן, שהוא בגובה אפס. תיאורטי לכאן. בגובה אפס, תופס לי מקום, אני צריך לפנות מקום בשביל פנים של השולחן. זה אפס. לא קטן כרצוני, אפס. מידע במחשב, יש לו מקום שבו הוא נמצא? בטח. אתה יודע איך קוראים לזה פארם, דיסק פארם, חוות של שרתים יש. תופסים מקום, או עננים, כמלה. טוב, אני לא רוצה להגיד לכל הבדיחות, מה זה עננים? זה שטויות, לא זה עננים. יש לך חוות שרתים. כי, למה זה תופס מקום? כאילו, נראה לך כזה, בסופו של דבר זה יושב בצ'יפים, ב-0 ו-1. הכל. אבל 0 ו-1, נכון, היום זה לא תת מיקרון, זה, אני חושב, 10-15 ננומטר, אולי ברגעים האלה שאני מדבר על זה, ירדו עוד יותר. אני עבדתי גם בתעשיית סמיקונדקטור, באחד החברות, גם בסיליקון ואלי וגם פה, אז היה בהתחלת שנות ה-90, ירדנו לסאב מיקרון. מיקרון זה אלפית של מילימטר. סאב מיקרון זאת אומרת מתחת למיקרון. הביט האחד. זה לא ביט, זה שכבה אחת. עובי של השכבה. שם היה הרבה ביטים. כי בונים את זה שכבות. אני לא יודע זה נושא אחר, כי אחד מהגדולות שאיך שכבה מעל לשכבה יושב בדיוק אחד שני, כאשר אנחנו מדברים על עובי של ננומטרים, ננומטרים זה אלפית של מיקרון, זאת אומרת מיליונית של מילימטר. אנחנו מדברים, והיום נמצאים 10-15, אל תתפוס את המילה, כי כל רגע זה משתנה. אז, אבל תופס מקום, בסופו של דבר בטח. אז הוא לא צריך לפנות שום מקום בשבילי. הוא לא צריך לפנות מקום בשבילי, כי אנחנו סוג של דו-ממדים. דו-ממדי בשבילו, כן? כמו שדו-ממד, אני לא צריך לפנות מקום כתלת ממד, אותו דבר פה. ולכן המשפט הזה הוא צריך לפנות מקום בכל החשיבה, אם אתה עוד נכנס בפנים מה שמדברים בקבלה, אתה לפעמים נחרד, אתה צריך מתחיל לראות איזה גשמיות מדברים, ואי הבנה, אי הבנה. וזה אני אומר את הכל עדיין קודם כל כאילו גשמי, אני לא מתכוון לזה גשמי. אבל אין לי מילים אחרות להגיד את מה שאני רוצה להגיד. בגלל שאנחנו חיים בעולם גשמי, אז כל המונחים שלנו הם בדרך כלל גשמיים. כמו שתיארת עם המלון, וכל מיני דברים כאלה של איפה יש למקום בחדרים, בשביל להוכיח סוגיה שהיא לוגית. בהחלט. תראה, זה הכלי היחידי שיש לי. גם את זה אני לא יכול להוכיח. עוד להמציא כל מיני דברים אחרים, ושוב. אז מה בעצם יוצא מזה יוצא מזה קצת יותר לדעתי, לפחות בשבילי. אני לא יודע מי ייקח ומי יקשוב. אני חושב שאני, בשביל ההבנה שלי, אני מבין קצת יותר טוב את המטאפיזיקה, קצת יותר טוב. ולפחות נותן לי קצת חשיבה קצת אחרת, של איך להתנתק מכל הגשמיות, ויש לנו המון גשמיות. וכל מיני דברים כשאומרים, אתה יודע מה, לא שאלת אותי שאלה, ואני אשאל את השאלה הזאת. אמרתי לך, אנדרומדה נמצא 2.5 מיליון שנות אור. איך זה הכל מתיישב עם 6,000 שנה או 5,000 ומשהו שנה? הרי אתה יכול להגיד, זה ההוכחה שהעולם שלנו לא בין 6,000 שנה. קודם כל דיברנו שאין הוכחות, כי אתה מניח המון דברים בלי לשים לב. זה אחד הבעיות הגדולות שלנו, שאנחנו שמים הרבה מאוד הנחות יסוד. /אקסיומות, בלי להרגיש. אפילו אני חושב שעל זה כולם מדברים, אני רק אזכיר, כי כולם מדברים על זה. אתה היית גם צריך לשאול אותי, איך זה יכול להיות יום אחד, ביום הראשון, כי בסוף היום הראשון, הוא אומר יום אחד. מה זה יום? מה זה יום? 24 שעות? מה זה יום? מי שכתב את זה, כשכתב את זה, מה זה יום? הוא ידע שהשמש זורחת מפה ושוקעת משם יום אחד. זה מה שהוא ידע. שמש נברא רק ביום הרביעי.
מה זה יום? האמת היא גם בהיגיון של אותה תקופה, זאת אומרת, איך יכול להיות שיש יום בלי שיש שמש? יפה, אז מי כותב ספר כזה? בן אדם לא כותב ספר כזה. לא עושה טעות לוגית כזאת. עכשיו, אבל אם הוא מתכוון להגיד משהו אחר, תבין בעתיד, הוא אומר, תשמע, הרי הבנתי שביהדות, בתורה, בשביל להבין מילה, אתה צריך קודם כל, מתי פעם ראשונה נזכר המילה. יום לא נזכר אחרי השמש. השמש נזכר אחרי היום. אבל אף אחד, לפחות, אתה מה, נעשה זה יותר קרקעי. אף אחד לא טוען שהיום שכתוב ביום הראשון זה 24 שעות, או 24 כפול 60 דקות. אנחנו לא מדברים. היום זה מוגדר, זה היה חושך והיה אור, יום אחד. עכשיו, אבל צריך לתקוף אותי. אני עושה את הפינג פונג. כן. אגיד, אז מה זה החושך שאתה פתאום, מה, הוא חיבה את האור והלך לישון? גם כתוב, ויהי רבע ויהי בוקר. לא, בקולנוע, דיברנו, האור זה. האור צריך להיות דלוק כל הזמן. מה, הוא חיבה וקם למחרת עוד פעם מדליק את הפנס? לא, יש פשוט קטעים יותר כהים בסרט. כתוב היה חושך, לא היה כתוב היה אפור. היה כתוב חושך. אתה יודע מה? אני אגיד לך אפשר. אני עכשיו נמצא מסביב לזה, מסתובב, אני לא יודע. אני מסתובב לזה, אני בטוח שגם לזה יש פירוש. אני כרגע לא יודע. כתוב במפורש, זה בטוח, בוא נגיד עוד דבר אחד, בטוח זה לא 24 שעות. זה בטוח. אפילו שהשמש מסתובב סביב כדור הארץ. כן, כי לא הייתה שמש. גם לא היה זמן כזה. 24 שעות, מה? אז כשקוראים את הספר הזה, איכשהו לנקות את כל המחשבות קצת, 2.5 מיליון שנה. כשאני קורא את התנ"ך, תנ"ך אומר לי עוד דבר אחד, נוח. בסוף כל הבלגן עם נוח, הוא שם את הקשת בענן. מה זה? לפני זה לא היה קשת בענן? כשאני קורא את זה בצורה תם, שום דבר. כשאני קורא, הוא שם קשת בענן, אני לוקח את הכל מילולית, ואני אומר, נכון, לא היה קשת בענן. תגיד לי, סמי, אנחנו מדברים, אנשים מבוגרים. כן, זה שבירה של קרן אור, לספקטרום צבעים. אז לא היה. סליחה, יש לך הנחת יסוד. חוקי פיזיקה תמיד היו קבועים. מאיפה הדבר הזה? אולי לפני מבול היה חוקי פיזיקה אחרים? מי יכול לטעון? הרי אתה יודע שבאופן תיאורטי, אתה יכול לקחת איקס אקסיומות ולבנות לך חוקי פיזיקה אחרים. וזה לא יהיה מה שיש לנו. הרי מדברים על כל מיני מקבילים, לא ניכנס למדע פולרי, רק לנקות את המוח, כתוב במפורש, שם קשת בענן. כשאני קורא את זה, אני מבין, קודם כל, לפני זה לא היה קשת בענן, וזה אומר לי רק דבר אחד, חוקי פיזיקה השתנו. 2.5 מיליון שנות אור. זה המדידות של הזמן שלנו של היום. איך היית המדידות של זמן שלה? אין לי מושג. לפני נוח, כי הוא שם וגמרנו, יותר מבול לא יהיה. הוא אומר, אני יותר לא משנה את חוקי פיזיקה. הפסקתי פה. שמתי את הקשת. רגע, אז גם המבול עצמו הוא שינוי של חוקי פיזיקה. מבול עצמו, הוא היה חלק מהחוקי פיזיקה הישנים, כתוצאה מחוקי פיזיקה הישנים, והוא שם את הקשת בענן, הוא אומר, פה אנחנו קובעים את החוקי פיזיקה, מפה והלאה זה חוקי פיזיקה, והם לא השתנו. כשאנחנו מדברים על כל מיני דברים, צריכים לשים לב ולעצור, האם יש לי הנחות יסוד במה שאני טוען. אם הן נכונות, מוכחות, לא יודע. בטוח שיש הנחות יסוד, לפחות להיות מודע איזה הנחות יסוד. עוד דבר אחד קטן, אם כבר דיברנו, שאחד מההסברים, למעט האפולוגיקה של הדתיים, אבל תעזוב, כי הם מאוד מנסים להצדק, כי אחד מהם שאני לא סובל לשמוע, ספר התנ"ך הוא לא ספר מדע. יש גם טענות כאלה, אני צודק? יש גם, זה לא ספר מדע, זה לא ספר היסטוריה, זה לא ספר פיזיקה, זה כאילו משהו אחר. אני חושב... ודאי שרובו הוא ספר אחר. אני חושב משהו אחר. אם מישהו מאמין, אם אתה לא מאמין שזה ניתנה משמיים, שום בעיה, אתה צודק. אם אתה מאמין שזה ניתנה משמיים,
הוא גם ספר היסטוריה, הוא גם ספר מדע, הוא ספר הכל. שאלה אם כל פסוק הוא הכל. זה או שיש לא פסוקים אמרתי. שיותר עוסקים בחוק, ויש פסוקים שיותר עוסקים בהיסטוריה, ויש פסוקים שיותר ולפעמים עוסקים... אנחנו נבין יותר ויותר, ואנחנו אף פעם לא נבין. אבל נבין יותר. אף פעם לא נבין, אבל נבין יותר. זו הנקודה החשובה. אז זה קריאה מסוימת, לפחות לי זה עונה על כמה שאלות שמתעוררות לי. אם כבר מדברים עוד דבר אחד, כשכל מיני טענות, בוא נעשה בצלמנו, בדמותנו, נברא אדם, כאילו אלוהים מדבר ברבים. אז כל מיני מחקרים מדברים על זה יש הרי כאן מיני טענות, יש שני סופרים, יש את האלוהים. 4 סופרים. כל מיני דברים, וזה לקום מפה, לקום משם. בסוף מישהו חיבר את זה. עזרא או מישהו אחר, מישהו חיבר את זה. והיה לו לוגיקה בפנים. כל הספר מדובר על אחדות אלוהים. מה זה אחר כך רבים שהוא מדבר? אם כתוב דווקא מי שטוען שהכל אחדות, ומדבר ברבים, יש שם כוונה אחרת לחלוטין. אחרת לחלוטין. אחרת הוא היה מצנזר את זה. עזרא. נגיד עזרא או... לא חשוב. העורך. אם זה כתוב ככה, דווקא כאילו, אם יש לך סתירה, אם יש לך אבסורד כל כך גדול, תעצור. יש שם כנראה סוד גדול. אתה מוצא אבסורד בספר תנ"ך, לדעתי יש שם סוד גדול. מה הסוד? אתה גם לא יודע. אין לי מושג, כל הרבה שאלות יש לי, אם הייתי, כל השאלות שאני מנסה לחפש כל פעם, אתה יודע, כל פעם אני מוצא פיסה אחרת, אתמול נפל לי האסימון. ממש משהו חדש לחלוטין. מה אומרים? אני פוחד רק מאלוהים, יש איזה פחד, אני לא פוחד משום בני אדם, לא פוחד רק מאלוהים. אני אומר לו, טמבל, היחידי שאתה לא צריך לפחד זה אלוהים, אם אתה מאמין. היחידי, כי הוא עושה את טובתך. תפחד מבני אדם. מה אתה אומר? אני לא פוחד מבני אדם, אני פוחד רק מאלוהים. זה שטות. יש רבי ישמעאל, רגע לפני שהוא נפטר, אז הוא מאחל לתלמידים שלו, שגם היו גדולי צדיקים, זה לא שהם היו אנשים סתם פשוטים, הוא אמר, אני מאחל לכם, שתהיה יראת בשר ודם שלכם, יראת אלוקים שלכם, כמו יראת בשר ודם של אנשים רגילים. זאת אומרת, אנשים רגילים מאוד מפחדים מאנשים אחרים, מה הוא יגיד עליי, מה הוא יחשוב עליי. אז הוא אומר, אני מקווה שכאילו תחששו מאלוהים, לא תפחדו ממנו באמת פחד, אבל תחששו מה שהוא אומר לכם לעשות, מה שהוא לא אומר לכם לעשות, כמו שאתם מפחדים מאנשים אחרים שיראו אתכם. כלומר, שיהיה לכם יראת שמיים של השגחה פרטית מאנשים. אבל זה לא פחד מאלוהים. מישהו יתווכח איתי. לא, אבל הוא אומר כמו. מישהו יתווכח איתי, אז מה אתה מדבר על פחד יצחק? כתוב במפורש, פחד יצחק. אני צריך לענות על זה. יצחק לא פחד מאלוהים. יצחק פחד שהוא ייפול, יעשה טעויות. מזה הוא פחד. מאלוהים אין לו מה לפחד, כי אלוהים לא יעשה לו רע. by definition, אין דבר כזה. מישהו אומר, אני פוחד רק מאלוהים, אבל ממחבל נוח'בה אני לא פוחד. טמבל. אתה ההפך. אז צריך להגיד, אני מאלוהים בכלל לא פוחד. כי הוא עושה רק את טובתי. הרי שנים כל יום. עוד יותר טוב ועוד יותר טוב. טוב, זה לא בדיוק תנ"ך. צוחק, נו, תעזור. קצת גם נצחק. טוב, אבל מה שברור זה שמהסדרה הזאת, שיש לנו הרבה מה להיות ענבים לגביו, אפילו בין מספרים 0 ל-1 יש לנו אינסוף, אז בוודאי שבתוך ספר התנ"ך, קל וחומר, יש לנו המון מה להבין במדרגות, וכל קושיה שיש לנו זה מקור להתבוננות, ולא מקור להתחת האשמות כזאת או אחרת. נכון, אני כבר האשמתי, אמרתי מילים גסות. לא, כן, כן. לא, אבל לפעמים, אולי אני עושה את זה גם לעצמי, שני סתירות זה מהיר אותך, זאת אומרת, באדם גם לפעמים צריך להתעורר, זה לא הכל מושי, אנחנו, אתה יודע, פרוגרסיביים, לא נותנים ציונים לתלמידים, אתה טוב, לא. לפעמים זה טוב להתעורר, כי זה מהיר אותך. אני יותר מאמין לעומק היום. אם יש מישהו שאני לא צריך לפחד ממנו, זה אלוהים. אם אני מפחד מאלוהים, אז זאת אומרת שאני לא מאמין באלוהים, אני מאמין בדואל, כמו שהזורואסטרים או משהו כזה, אל הטוב ואל הרע, יעשה לי רע, כל מיני דברים כאלה. חבר'ה, איפה אתם חיים? כן, יש מקור אחד לסרט הזה.
אח אחד, רק אחד שהוא מפעיל אותו. הוא גם כתב את הסצנריו. הוא גם מה? הוא גם כתב את הסצנריו, אבל לא. אתה היית צריך לשאול אותי, אז מה, הסרט קבוע מראש? כי בדרך כלל סרט קבוע מראש. הוא נעשה שם עוד חוכמה אחת. אתה יודע, טוב, אנחנו קצת גורשים, אבל לא משנה, לא אכפת לי. איפה, מי בלאס וגאס לא מאמר? הבעלים. נכון. בעל הגזינו לא מאמר, היום עוד יותר לא מאמר, למה? המכונות הן מקוילות. זה סטטיסטיקה. לא, אבל המכונות על פי חוק מקוילות, לטובתו. אתה יודע את זה, בארצות הברית, מכונות האלה מקוילות לטובתו. ולא? סליחה? ולא מה? ולא לטובתך. לא אקראי. זה לא 50%, 50%. אתן לך דוגמה הכי פשוטה. רולטה. 36 מספרים, אדום ושחור. זה כאילו עושה לך רושם של חצי חצי, או אדום או שחור. אוקיי. לא נכון. יש 3 אפסים. 0, 1, 2 אפסים, 3 אפסים בצבע ירוק. אוקיי. אז את השחור האדום והאדום שלך מוריד מ-50% ל-48%. בטוח, אם תהיה בלאס וגאס ותשב ולא תקום, אתה תפסיד. בטוח. דרך אגב, למה זה על פי חוק? תראה, בשנות ה-50-60 שם היה קטסטרופה בלאס וגאס, שם הכל זה היה, גנגסטרים שם, המאפיה ישבה ושלטה. באיזשהו מקום עשו רגולציה, המכונות האלה 48, 52, כי גזינו צריך להרוויח, איך הוא בונה את כל הפירמידות, אתה חושב? לא, ברור. לא, אבל השאלה למה על פי חוק. כי ככה הגיעו על פי חוק, כי יש מישהו, עושים על זה ביקורת גם כן. ורולטה תסתכל, לא צריכים, תסתכל ברולטה. 36 מספרים, עוד 3, שחור ואדום. ואם אתה שם מספר ב-36, אתה תקבל פי 35 מקסימום. ויש לך 39 מספרים בעצם. הסיכויים שלך פחות מ-50%. הבנתי, כי אפשר לאמר על האפסים. אתה יכול לאמר על 0, 1 או 2 משהו, מה זה חשוב? אתה יכול גם לאמר עליהם, אבל תקבל פי 35. הבנתי. אז לכן יש לך סיכויים פחות אם היה רק 36, והיו נותנים לך פי 36, זה מאוזן. זה מאוזן. אבל זה מקויל ככה. אני אישית מאמין, כשאומרים, בסוף נגיע לגאולה. לא חשוב מה, בסוף נגיע לגאולה. אישית, תשמע, אני ככה. אישית אני מאמין, הוא גם כן כעשה קיול למכונות. הוא עשה גם כן קיול למכונות. אני לא יודע, יהיה ככה, יהיה אחרת. בסוף גאולה יגיע. למה? כי הן מקוילות ככה. אתה יכול לבחור אתה אולי תרוויח במכונת המזל, והשני לא ירוויח, יפסיד. בסוף גזינו ינצח. פה אתה תתנהג ככה, תתנהג אחרת. בסוף הגאולה יגיע. כי ככה זה מקויל. הוא קייל הוא לא קבע איך אתה תתנהג. הוא לא קבע בכל מקרה ומקרה, אבל הוא כן קבע בכלל המקרים. הוא אמרת לך בדיוק. מה, אני הייתי בלאס וגאס, אני דווקא ההפך, בכלל לא מתקרב לשם, אבל עם אשתי היינו באחד מהפעמים, היינו בלאס וגאס, אמרנו, אנחנו לא באנו פה לאמר, באנו להעביר זמן, $100, כמה זמן שייקח, $100 נגמר, אנחנו הולכים הביתה. אשתי הורידה את המכונה, נקטה את המכונה. ממש, אתה יודע, זה היה עוד בשנות ה-90, המכונות האלה של כל הרעש. זרקו את כל המטבעות. כל המטבעות, בא אחד עם זה שפך. אל תדאג, בסוף גמרנו את $100. זאת אומרת, $100 נגמר, שום דבר לא נשאר אצלנו, כי אנחנו לא באנו. אבל הם דווקא טוב להם, כי באופן סטטיסטי, אחד גם צריך להרוויח. ולמה הם עושים כל כך הרבה רעש? כי אתה, שלא הרווחת, אתה שומע את השכן שלך, אומר, עכשיו זה תורי, עכשיו זה יגיע גם אליי. טוב, זה סתם מה שקורה שם. בוא נגיד, מי שיודע סטטיסטיקה לא הולך לקזינו, או הולך למשחקים שיש לו בהם אולי יתרון יחסי, אולי, איך זה נקרא? קונה מניות של גזינו. לגמרי. סמי קמחי, תודה רבה. תודה רבה.